Assalamu alaikum. Shalom. אתה לא מתרגש? אני מתעטש. תראו, הולכת להיות חופשה לא פשוטה. אנחנו באים לעבוד בשבילכם יום ולילה. לילה ויום. טוב חברים, אנחנו התחילים את המסע המסתורי ורב הקסם שלנו לדובאי. אראל, מה הציפיות שלך מהמסע הזה בעצם? אני מתכוון להביא שלום עולמי וסוף לרעב ולהתמודד על מלכות היופי. אינון, מה הציפיות שלך? וואלה, תראה, אני נוסע לעסקים, נעשה עסקים, נראה איך אנחנו יכולים לשפר את הכלכלה הישראלית. שלום לך, אתה טס לדובאי? כן. איך קוראים לך? סיני. סיני, אנו מנווין, אינטה? מאבו גוש. ואתה מוסלם? כן. ואתה, למה אתה טס לדובאי? טיול, עם המשפחה. ואתה מאלה שכועס על ביבי שעשה את השלום הזה? ממש לא. קודם כל זה הסכם שלום אדיר. צריך להגיד תודה לביבי. וזה מהלך אדיר, מהלך אסטרטגי. זה הכניס הרבה כסף למדינה. וכולם ייהנו מזה. את טסה לדובאי. נכון. למה? לנפוש. איך אתם מסבירים את זה שאנשים אומרים שזה רע ושלום מיותר, יש כאלה שאמרו, ומצד שני כל המטוסים מלאים לדובאי? זה אומר שאנשים מושפעים ממה שנסים שדר בחוץ, אבל בפנים מרגישים מה באמת, את התחושה הפנימית שלהם, זה מה שמשדרים באמת. למה אתה טס לדובאי? אני פנסיונר ורגיל לטוס לפחות 4 פעמים בשנה, וזה חסר לנו עכשיו עם כל הסיפור של הקורונה, ואם יש הזדמנות, אז למה לא? נתניהו בדרך כלל רואה את התוכניות שלנו, אתה רוצה להגיד לו משהו? להגיד לו תודה או לא תודה? תראה, אני ראיתי הבוקר פה את אהוד ברק, והוא לא הרשימו אותי במיוחד, אז אני ממשיך עם ביבי. איך אתה מסביר שדווקא הימין עושה את המהלך הזה? אתה יודע, אומרים על הימין שונאים ערבים והכל, בסוף הימין עושה שלום, הסכם בני אברהם, כולם רוקדים ביחד מבסוטים. איך אתה מסביר את זה? זה מוזר קצת, לא? אתה עכשיו מנסה להתקיל אותי. ברור שאני מנסה להתקיל אותך. שאתה אומר לי ימין, שמאל, אותי במדינה זה לא מעניין, לא ימין ולא שמאל. אנחנו חיים במדינה הזאת וכיף לנו במדינה הזאת, וזהו, לא צריך להסתכל לא ימין ולא שמאל. וואלה, סיני, תהנה, סחטן, שיהיה לך כיף. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. איך אתה מתייחס שהטיסות מלאות, תוך דקה, מהרגע שמודיעים, כל ישראל כמעט בדובאי? אני אגיד לך משהו, זה מראה דבר אחד. הימין איננו גזעני. בני אברהם כולנו, ויש בינינו, יכול להיות שפה משותפת, ואנחנו עושים לראות אם זה קורה בדובאי. במצרים זה לא קרה. אז בואו נראה, בדובאי זה... נהנים, הדובאים מזמינים, אז אנחנו באים, רוצים לעשות שלום אמיתי, בכיף, בשמחה, ליהנות, למה לא? הכל טוב. יצאו ממעבדה. הם סרבו שאני אצלם אותם, אבל 9 חודשים הולכים לבן. מה זה מעבדה? חדר ניתוח. לא הבנתי, הנגיף עובר גם בגוף? זה מוזר, למה הם צריכים להיות מחוסים ככה? אני חושב שזה יותר בעניין של פרזנטציה, לא? לא, זה אמיתי. הם מחוסים מכף רגל עד ראש. די, כבר יש חיסונים, נו בוא, נתקדם, לא? למה אתה עם מסכה עכשיו? זה החוקים. לא, לא, בוא, גם החיסונים צריך להמתין. לא פשוט כל הטיסה הזאת. מה מצב ההתרגשות? אני מאוד מתרגש. באמת? כן. לא, האמת שאני לא מתרגש. אתה לא מתרגש? לא. מה, אתה כאילו... אני מאוד... תשמע, אני עברתי הרבה בחיים, בניגוד אליך, אני עברתי הרבה דברים מרגשים בחיים. כן, אני קצת יותר מבוגר ממך, ועדיין אני מתרגש. מראה מדהים, כי זה דבר שלא ראיתי, מדבר באפור, בשחור, בוורוד. יפה, יפה.
בדיקת קורונה שנחתנו פה, ירדו לי דמעות מהעיניים. זה דוחפים לך עת לתוך האף. זה לא כמו בישראל רחמנים. תולדת המקום, אירה, תודה שעשיתי דוקטורט על דובאי. ראשית ההתיישבות הייתה של האיראנים, פה באזור הזה, ופה בעצם יש שחזור. שחזור של ההתיישבות הזאת. אני, אדוני, אני ממוצא דובאי. אתה דובאי? אני דובאי. אני... אולי אתה דובי. אני, כשאני בא לפה, אני מרגיש בבית. ומה אני מרגיש פה? אתה זר. אני מודה. אתה גרינגו. אני גרינגו. כמו במקסיקה, אתה רואה שזה דומה לנו. טוב, חברים, הגענו לבורג' קליפה, המבנה הכי גבוה בעולם. הנה, איך אתה מרגיש? האמת שזה מרשים מאוד. הראל. מרשים מאוד, מרשים ביותר, יפה, יפה. נפלתי, התפדחתי קצת. כן? אתה התפדחת, לא מתאים. תסתכל לך, היא נופל על הגב. תסתכל, אתה חייב לראות. וואו. תסתכל לך, חכה, חכה. ותסתכל לך, היא נופל על הגב. באנו לחגוג את היום הולדת של ה-30. וואלה. ותודה לבורא עולם. איך זה, איך זה, איך זה, איך זה, בוודאי, ושליחו הנאמן, ביבי נתניהו, מה זה? היינו במלון, פגש אותנו איראני, במעלית. הבן אדם התרגש לשמוע, בגלל שלחבק אותי, לקודם הוא אמר לי לשים מסכה. אחרי ששמע שאנחנו מישראל, רצה לחבק. היה, היה. מדהים, מדהים, אתמול, כן. וזאת האישה הראשונה שלך? תיזהרו. זה אני אמרתי, אני השייח הראשון שגם עושה כלים וגם עושה שטיפה. לבשתי את זה, אמרתי לה, אתה יודע שצריך לכבד אותי בעניין הזה, אמר לי זה שהאישה השנייה שלך תכבד. עם ישראל חי! ינון בקומיק, הוא באמצע קטע. אין לך קור רוח, אתה יודע? כן, לך יש קור, בוא נתחלף במקומות. אין לך קור רוח. הנה, אני שותק. שתוק, בדיוק. מה עוד את פה? הנה, עכשיו מתוקחים. תעשו את העיניים. אני לא נורמרי, אתם משוגעים. למה להסתכן? אני לא מבין את זה. אני פשוט לא מבין את ההסתכנות. איזה הסתכנות זה? איך הסתכנות? זה כאילו... ארבע על ארבע של ילדות, על מה אתה מדבר? ילדות, אנחנו עולים פה 50 מטר כל דיון. איזה 50 מטר? מקסימום ניפול, אנחנו קשורים. יש קשתות התהפכות. Maybe more slow. No, no, no. Yo, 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 yo. Yo.
אני חושב שאני רוצה... זה חבורת ילדים קטנים, איפה לא את הנקודה? לא, אבל כאילו אתה רצה... אבל אם הוא רוצה קור רוח, כאילו הוא מפחד אז הוא נהנה. לא מפחד. אף פעם לא באתי את הקטע. אז אתה יותר מפחד מזה או מהבדיקת אף? לא, מהבדיקת אף בהרבה, זה סבבה. זה סבבה. אז תהיה רגוע. תאר לך שעכשיו היה גם בדיקת אף בתוך כדי נסיעה בג'יט. וואי וואי וואי. Can you stop to picture because now the sun is very good? Yes, very good. Yes, yes, go there. Because Shimon is very terrified. Is it terrified? Shimon enjoy. Shimon very enjoy. אנחנו עצרנו את הספארי עכשיו כי ינון מגל פחד. ינון, למה פחדת? שמעון, תראה, אני לא עשיתי דברים מפחידים בחיים, ולא כמוך. ולכן אני קצת רואה את מהדברים האלה, מקצת דיונות, אני נלחץ ואומר לו, תעצור לי, תעצור לי! אראל, מדוע אתה צוחק? כי העולם מצחיק, אז צוחקים. יפה, עכשיו צריכים להגיד, אנחנו נמצאים בשעת שקיעה, הדיונות נראית בצבעים שונים ומתחלפים, עם צל וכתום וצהוב, רוחות של חול נוסעות כל הזמן גרגירי חול, וכל הדיונות שאתם רואים, הם משל לניסיון לעשות שלום במזרח התיכון. כי כל הסכינים שאתם רואים עכשיו של הדיונות, מחר לא יהיו פה. זה חולות נודדים. אי אפשר לבנות על זה באמת לעומק. וצריך לזכור את זה גם כמשל, ינון והראל, ליחסים שלנו עם המפרציות. קפדאו? קפדאו? קפדאו. קפדאו. קף, לא קפדאו. אמרתי קפדאו. זה נשמע כמו קפדאו. קפדאו. עלולים להעלב, ואז... כן. נסיכות אלף לילה ולילה בלב המדבר, ומה מצאנו שם, ינון? לא יודע, הכל נראה אותו דבר, תראה אותנו, שום דבר לא השתנה. כלום. תסתכל. תיירים ישראלים. כן, מה אתה אומר? כמו ביום רגיל, כמו בתל אביב וכולי. רגע, רגע. ריקלין, וינון מגל התותח. יואו. אני מתה. איזו התרגשות. למה אתה מתרגש? כי זה האנשים הכי אמיתיים שיש בתקשורת. למה? לא יודע על גבי שמעון אם הוא אמיתי כל כך. אני יודע שחות. רגע, רגע, זה מצלם לך? חבר'ה, צלמו אותי נורמלי, בואו. זהו, הלכה לי העבודה עכשיו? כן. כי זהו, חזרתי פרצוף לאחר. חברים, אנחנו נוצחים את הבחירות הבאות גם, זה לא משנה. בהליכה. תראו משמע דעך על זה, מה, על השלום? לא, על הקשר של ביתר עם... מעולה, אנחנו שמחים. אתה בעד, באמת? בטח. אמיתי? למה לא? הנה, הוא משלכם. למה לא? אתה עוד ביתר? אני עוד בני יהודה. מהשרופים. אתכם לא רוצים לקנות. אולי יקנו אתכם מדינה יותר קטנה. כאילו אחת... בחרן. סוריה. סוריה. יש חול. יש פה חול. זה צריך להגיד שקורי החול יכולים מאוד כאילו ליהנות פה. ומתוך רוצה... החול הזה יכול לצמוח הרבה דברים. אני רוצה לשאול את שניכם, למה לדעתכם שאנחנו מעלים תמונות, ובכלל שכל מיני אנשים בארץ רואים את מה שקורה פה, את החגיגה של האנשים, אנשים נהנים פה וגם נהנים איתנו, למה הם כל כך משתגעים? יכול להיות שהקונספט של שלום אצלהם הוא קשור בתחבורה, באוטובוסים. אז יכול להיות... שמתפוצצים פתאום. כן, אז כשאין אוטובוסים ואין כאילו דברים כאלה, אז זה פחות מדבר אליהם. הם רוצים את השלום שלהם, כאילו שהם יוכלו להרגיש, הנה, זה שלום. אבל, ופה זה כאילו, סבבה, מוזיקה, אוכל, ג'יפים, כיף, וזה, זה לא שלום. שלום זה אוטובוסים, זה תחבורה אחרת. אינון? לא ג'יפים. אני חושב שבסך הכל יש פה אופציה שאני באמת אומר ברוך השם שהיא נפתחה. יש פה הרבה אטרקציות, הרבה דברים שאנשים יכולים ליהנות מהם. יש חיבור גם תרבותי בסך הכל בין הישראלים לערבים שיכולים בקלות להתחבר אחד לשני. זה לא דברים שאנחנו לא מכירים מישראל, לא דיונות ולא ערבים ולא אוריינטליזם. אבל אני חושב שבסך הכל גם צריך מאוד להקפיד
כי יש פה תרבות שהיא מסודרת, שלווה, שקטה, אתה רואה את הרחובות, הכל נקי, הכל מסודר. אני מאוד מקווה שלא יבואו פה, אתה יודע, הצדדים הפחות נעימים ויפים של הישראלים. צריך אולי לקוות שפחות יגיעו פה אחרי צבא או לפני צבא כאלה. זה לא הכיוון, זה לא המקום. זה מקום שצריך לבוא, ליהנות ממנו, אבל לתת הרבה כבוד. הכבוד הוא חלק מהמקום פה, ולראות שאתה יודע, עושים את זה בצורה יפה והגיונית. Steve DeMillo. Good evening to you as well, sir. You are the owner of this place. The manager, yes. The manager. Yes, yes, yes. So what you try to do in this area? So what we try to do is we try to provide all the tourists with a Arabic hospitality experience and culture. We take you for a drive into the desert. We do a bit of dune bashing, which is fun, extreme and safe. Then we bring you to the campsite here for camel ride, to watch some Arabic dances, to provide you with food and water, soft drinks and the hospitality in general. Very kind of hospitality. Now let me understand. This place open to everybody? Yes, absolutely. Everybody, including Israeli? Yes, with lots of love. From Dubai. Everyone is welcome to Dubai and to the camp. You originally come from India, from Goa? Yes, I'm originally from India, Goa, but I was born and brought up in Dubai. And you feel that this place is very, really peaceful like India, that everybody here can feel at home? Yes, this is one of the most safest places in the world, and everyone is welcome and everyone can feel safe in our country. So now a lot of people in Israel see you. What do you want to tell them? Shalom. And welcome to Dubai. We're very excited to host you in our city and in our country. Steve DeMillo, thank you very much. Thank you so much for your time. היעד הוא מאוד מאוד פופולרי בעיני הישראלים. יש ביקוש אדיר ליעד הזה. תשמע, בהתחלה, להגיד לך את האמת, פעם ראשונה, אז יש את ההפתעה, את הדבר שכולנו התרגשנו, אין ספק, אבל בגדול, מדהימה, מדהימה. אתרים, אטרקציות, יש פה הכל, הכל מהכל. היינו היום בתערוכת ג'ייטקס. נכון, תוכניה של תערוכה טכנולוגית. בוא תספר לי את הרשמים שלך. תשמע, היו שם עשרות, אם לא מאות, חברות ישראליות, יחד עם מרכז הייצוא להשקעות וגם בנק הפועלים. והם הציגו את מרכולתם בכנס גדול בינלאומי. היה מרשים ביותר. זה רק מראה את הרצון, הרצון של החברות באמירויות לקנות ולצרוך ולעשות עסקים. צריך להגיד שבשנה הבאה צפוי מסחר של מיליארד שקל כבר על ההתחלה בין ישראל לאמירויות. בעזרת השם. בעזרת השם. אבל שוב, זה בדיוק הדבר. אנחנו לא יכולים, לא, אני מאמין שגם חקלאות ימכרו פה ויעשו פה ואולי גם מיזמים וכו'. אבל בגדול מה שמעניין את האמירתים זה טכנולוגיה, ויש חברות ישראליות שהגיעו לכאן והן מאוד מאוד סוד ורצות. הראל, מי בסוף יעבוד על מי? תגיד, מי שיכול לעבוד על יהודים? אחרי ההסכמים החשובים פורצי הדרך, הגיע הזמן לתרגם אותם למעשים,
לחבר בין האנשים, לחבר בין הכלכלות, אבל כל הדרך היפה והחשובה הזו מתחילה בצעדים של היכרות, של בניית אמון, של למידה, והמפגש הזה עם המשלחת הכלכלית הגדולה ביותר אי פעם, הוא בעצם התחלה, התחלה של דרך ארוכה, של דרך טובה. יש הרבה שיורדים על השלום הזה, שמזלזלים בשלום הזה כשלום כלכלי. לא. זה שלום אסטרטגי. ומי שקרא את הספר של בן זייד, של המנהיג פה, למעשה מבין, הבן אדם רוצה להיות מספר אחד בכל דבר. הוא אמר, המדינה הזאת צריכה להיות מספר אחד. ואם הם החליטו לעשות איתנו שלום, א', זה לא בא, מה שנקרא, בהסך הדעת, אלא מתוך אינטרס ושיקול דעת, הם יעשו את זה באופן הטוב ביותר, והם יהיו ה-role model, ממש המודל לשאר העמים, איך לעשות שלום בכל הרבדים, בכל המובנים, ואני מדגישה בקצב שלהם. מה שדובאי עושים, העולם המזרח התיכון מעתיק, אז אנחנו מחכים לזה, אנחנו מאוד שמחים להיות פה, מקבלים אותנו מאוד מאוד יפה, אפילו אנחנו מאוד דאגנו אם לכתוב ישראל, נשים דגל ישראל. המקומים פה ביקשו מאיתנו לכתוב ישראל ולשים דגל ישראל. כתוב היום ישראל בערבית, כתוב ישראל באנגלית. אמירויות זה צוהר לכל העולם הערבי. כלומר, אתה כאיש עסקים תבוא לפה, אתה למעשה פותח לעצמך את הדלת לעולם הערבי. שלום לך, מר בנימין, נתניהו, ראש ממשלת ישראל. קודם כל, תודה. תודה על השלום הזה שעשית. אנחנו בדובאי, מרגש להיות פה. מלא ערבים, וערבים שאוהבים אותנו. גם אתה לקק? אל תדבר הרבה, תשאל שאלות. יורם, תראה שרואים אותי, אני בחצי. אתה לא חייב להיות בפריים. תסתכל. בגלל שאתה חצי מזרחי, אז רואים את הרצי האשכנזי. אני ראש הממשלה, ערב טוב, אני מתנצל ששימון נדבק אליי. תזוז, שימון. שימון, תסתכל במוניטור. המוניטור מעוות? חשבתי שהמוניטור מעוות. לא, תסתכל מי צמוד אליי. לא, מדויק המוניטור? כן. אז אני חתוך. זוז טיפה! לא יראו אותי! שלום לך, אדוני ראש הממשלה, כאן שלושת המוסקטרים מדובאי, ואנחנו רוצים לשאול אותך קודם כל, אחרי שנגיד לך מברוק, על מה שעשית, והבאת אותנו לדובאי, ועשית לנו שלום, אתה יכול להסביר לנו מה קורה פה? איך פתאום מקבלים אותנו בכזאת אהבה, ויש פה שלום, כזה שלום עם הערבים, שהכל בכיף, והכל נחמד, והכל באהבה. איך אתה מסביר את זה לעומת מה שאנחנו מכירים ממצרים וירדן? קודם כל, כי רציתי להגיד, כמה שרים בממשלה, באופוזיציה, עבדו קשה. סתם, בדיחה. אתם לא צוחקים אפילו. יש דילי, הם צוחקים. אוקיי. תראו, אני זיהיתי כבר לפני שנים רבות שיש פה פוטנציאל אחר, שהמשוואה האומללה הזאת שקפו עלינו, שהשלום בינינו למדינות ערב יהיה תלוי בהסכמה פלסטינית, שהרי הם לא מסכימים בכלל לקיום שלנו, ודורשים מאיתנו כל מיני תנאים שפירושם סוף מדינת ישראל. שאם נהיה תלויים בזה, לעולם לא נוכל להגיע לאותו פוטנציאל. השילוב של האינטרס הכלכלי ו... השינוי בגישה או ההתייצבות שלי וכתוצאה מזה גם של ישראל במערכה הכוללת נגד איראן הביא לכך שהמדינות האלה הפסיקו להסתכל על ישראל כעל אויבת, אם הסתכלו עליה בכלל כך, אבל הסתכלו עליה כבעלת ברית חיונית. ואת השינוי הזה אנחנו טיפחנו, אני טיפחתי בהרבה מאוד מגעים. איך מקבלים אתכם שם? בואו אני אשאל אתכם. מקבלים יפה מאוד, תחושה נעימה מאוד ללכת ברחוב, אדוני. ודיברת על הפוטנציאל, אדוני ראש הממשלה, יש עוד הסכמים בדרך? בוא נגיד ככה, אם אני אגיד לך שכן, אז זה לא רלוונטי עד שהם לא יגיעו. ואם אגיד לך שלא, אז אני אשקר. לא רוצה. תמסרו לכל הישראלים ששם, תמסרו להם דרישת שלום, כולם, כן, ימין, שמאל, אתם יכולים לשאול אותם, אבל הם מרוצים מהשלום שהבאנו. שלום תמורת שלום, שלום מתוך עוצמה, שלום אמיתי. אתם יודעים כמה הוא אמיתי. תודה לכם, להתראות, תבלו טוב. תודה רבה, תודה רבה, אדוני ראש הממשלה. להתראות.
פה רגע גדול. רגע גדול. רגע היסטוריה אמיתי. רגע היסטוריה אמיתי, הוא בראשיתו, הוא בהריסתו. צריך לשמור עליו, לטפח אותו, להגדיל אותו. הוא טוב למדינת ישראל, הוא טוב לאזור, זו ברית אזורית. ויש אנשים שקשה להם עם זה, קשה להם, כי צריך לתת קרדיט למישהו על זה. אמרתי לך אתמול בשידור שזה מזכיר את הברית האזורית של המלך אחאב, שעשה פה ברית אזורית, אז אותו הדבר הזה, הברית היום. יש לך ראייה היסטורית מדהימה, שמעון. אנחנו מעבירים את השידור מכאן, מלב הדיונות של אלף לילה ולילה. שידור אחרון שלנו, אראל סגל, ינון מגל ושימון ריקלין, אומרים לכם, כל צופי ערוץ 20 העיקרים, לילה טוב ולהתראות בירושלים. אלא לך. אלא לך. אמר סלאמה.